היכולות בחברה הבדואית הן פשוט פוטנציאל מפוספס. לא חסר לנו שום דבר. לא מבחינת יכולות אישיות, לא מבחינת יכולות אינטלקטואליות, אקדמיות. אני חושבת שמספיק לראיין מקבץ של צעירים וצעירות ערביות בדואיות בנגב כדי לראות את הכוחות ואת תעצומות הנפש המדהימים שקיימים שם. צריך לתת לזה ביטוי, צריך לתת לזה נראות חברתית. זה צריך לבוא לידי ביטוי יותר בשיח הפנים חברתי שלנו והשיח הישראלי כלפי חוץ. אנחנו גם צריכים ללמוד לספר לעצמנו את הנרטיב החיובי שלנו. גם אנחנו צריכים ללמוד לספר את הסיפור המורכב שלנו, שהוא גם ביקורתי כלפי פנים וגם ביקורתי כלפי חוץ. ואלה דברים שמתקיימים ומבעבעים, זה השינוי הבא של החברה הבדואית בנגב. אבל זה משהו שחייב לבוא לידי ביטוי, בין אם מחקרית ובין אם ציבורית. ואני חושבת שברגע שתהיה לאוכלוסייה הבדואית בנגב נקודת פתיחה שווה יותר, השמיים הם הגבול. היום יש הרבה יותר הריסות של בתים ומחיקה של כפרים שלמים פה בנגב, שזה ביטוי למדיניות עיוורת, לאופן שבו מבנים במשך שנים את הבדואים כלא שייכים למקום, כאנשים פרימיטיביים, כאנשים אלימים, כאנשים שהם בעיקר עוברים על החוק, פורעי חוק, נוודים, לא שייכים למקום, לא שייכים למרחב הזה, שצריך לתרבט אותם באמצעות התכנון המודרניסטי מלמעלה, שמיוצג על ידי אותה מדינה נאורה וליברלית, שצריכה להפוך אותם להיות כביכול כמוה, כאילו שהם, זאת אומרת, יש פה הבנייה של האחר בצורה הכי אוריינטליסטית שאפשר להבנות אותם, על מנת להבנות את העצמי, את הישראלי מולם כנאור, כליברלי, שתפקידו להציל אותם מתרבותם הפרימיטיבית. ובצורה הזו אנחנו רואים שצובעים את הבדואים כולם בצבע אחד שהוא שחור, שהוא מאיים, שהוא מסוכן. ועל מנת להפוך אותם לבני אדם, אנחנו צריכים להשיל מעליהם את זהותם, את תרבותם, ואת הקיום הלא מובן הזה שלהם בכפרים הלא מוכרים, בפחונים האלה, בכפרים הבדואים. אני אומרת את זה כמובן במרכאות ובצורה הכי צינית שאפשר והכי ביקורתית. והדבר הזה מתאפשר באמצעות המדיניות הזו והאסטרטגיות שדרכם בעצם מוחקים כפרים שלמים. כולי תקווה שיהיה קצת יותר טוב, שלא נדרדר אחורה, שאולי נתקדם קצת קדימה. אבל בשביל שהדבר הזה יקרה, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לשבת בצורה פסיבית ולחכות לאותו מושיע שיבוא ויציל אותנו. אנחנו חייבים לעשות מעשה ולהביא את השינוי בעצמנו. אחרת לא יהיה קיום לאף אחד מאיתנו, לא לי ולא לכם. לא ייתכן שבשנת 2016, עוד מעט 2017, אנחנו נמשיך לדבר על צרכים בסיסיים אלמנטריים עבור החברה הבדואית בנגב. לא ייתכן שאנחנו עדיין נאבקים על מים וחשמל וכבישים בכפרים הלא מוכרים. גם מה זה כפר לא מוכר, אלוהים אדירים? חצי מהבדואים גרים בכפרים בלתי מוכרים. מה זה ידר תשתיות? אנחנו פה מחסלים דור שלם. דוקטור סאיה אבו-כף היא פסיכולוגית שהייתה בהרווארד שנה שעברה במסגרת פוסט-דוקטורט, גם היא זכתה בפולברייט. היא מגיעה מכפר אום בטין, כפר בלתי מוכר בחברה הבדואית בנגב. היא דוגמה לפוטנציאל האנושי, להון האנושי, הלא ממומש בחברה הבדואית בנגב. תארו לכם שכולנו היינו באותה נקודת, בנקודת התחלה הרבה יותר טובה, שלא היינו צריכים להיאבק על ה... מים, חשמל, הורסים לי בית או לא הורסים לי בית, כן? על שייכות לחברה, למקום שבו אני נמצא, או היעדר שייכות למקום שבו אני נמצא. המאבק על המקום בחברה הערבית הבדואית בנגב, הוא גם הצמיח בשנים האחרונות מנהיגות חדשה של חבר'ה צעירים, גם גברים וגם נשים, רעותים, דוברי שלוש שפות, שבאמצעות המאבק נגד הנישול והעקירה מהאדמה, באמצעות המאבק נגד תוכנית הנישול של פראוור, הם בעצם מייצרים איזשהו מרחב ביקורתי פנים חברתי שמאתגר את הגבולות, גם המגדריים, הפנים חברתיים וגם המסורתיים, בזה שהם בעצם ממקמים את עצמם בצורה דומיננטית במרכז השיח הציבורי, הפנים חברתי לפחות. וזה שינוי מדהים שהוא גם לא מקבל נראות בתקשורת הישראלית, כי בדרך כלל מראיינים אותנו על פוליגמיה ועל הרס בתים. שזה גם הפוך על הפוך, הצורה, האופן, התפיסה האוריינטליסטית של להבנות את האחר, ואם יש איזה משכיל בזכותנו, אז שידבר על המצוקות, כדי שאותו ישראלי יכול אולי לעזור לו להזדהות איתו. אני חושבת שאחד הדברים שאדוארד סעיד כתב עליהם כשהוא
כתב את, את הטקסט המכונן של האוריינטליזם, זה בעצם הכעס שלו שהיה כלפי המזרח, האחר שהפנים את האחרות שלו בעצם. שזה לא רק ההבניה של המערב את המזרח, אלא גם האופן שבו המזרח הפנים והטמיע את תודעת הנחיתות הזו. ואני חושבת שגם אנחנו כחברה בדואית פחות יודעים לספר את הסיפור החיובי המורכב, הביקורתי, הפנים חברתי שלנו. בין אם תקחי מקרים מובהקים של מאבק מתמשך, כמו הכפר אל-עראקיב שנהרס יותר מ-100 פעמים, וממשיכים במאבק שלהם. הם ממשיכים לשלם את המחיר. יש פה מחיר עצום במשך שנים. דורות על גבי דורות, לוקחים את הילדים שלהם לבקר באדמותיהם, אלו שנעקרו מהם, מספרים להם על המקום שממנו הם הגיעו. הם ממחישים להם שהם הגיעו מפה והם לא מגיעו ממקום אחר, בין אם הם מגיעים מיישובים מוכרים ובין אם הם נמצאים על אדמותיהם או נעקרו מאדמותיהם. אני חושבת שכל הפרקטיקות האלה מלמדות רק על האופן שבו האדמה היא חלק בלתי נפרד מהגדרת הזהות של הערבי הבדואי בנגב. אבל לא רק. ואסור לנו לתת לרכיב הכל כך משמעותי הזה להיות הרכיב המרכזי שמגדיר אותנו. ואני חושבת שאנחנו צריכים לצד הרכיב הזה לדעת גם להיאבק על דברים אחרים בתוך החברה שלנו ומול הממסד הישראלי. האינטרס של הממסד הישראלי צריך להיות קודם כל להשתחרר מהתפיסות שלו עצמו, שלבוא מלמעלה ולתרבט את הבדואים ולחנך אותם ולהעביר אותם איזשהו תהליך של להפוך לבני אדם כמוהם כביכול. צריך להשתחרר קודם כל מהתפיסות האוריינטליסטיות הדקעניות האלה שהן תוקעות קודם כל אותו. תמיד במפגש שלי מכל מיני גורמים מול הממסד הישראלי, הם תמיד מספרים על הכוונות הטובות שלהם בלעזור לבדואים. תוך כדי הכוונות האלו הם מספרים נרטיב שהוא שונה לגמרי מהנרטיב המתקיים פה בנגב. עכשיו, אני חייבת לומר שיש פער גם בין הגישה של הממסד הישראלי לבין מה שקורה פה בנגב. בואו תקשיבו לסיפור שלנו, לנוכחות שלנו, להיסטוריה שלנו, לזהות שלנו. אנחנו כן נשתף פעולה עם מישהו שינסה להקשיב, לתת מקום וכבוד לנוכחות ההיסטורית הרציפה שלנו במקום. מישהו חייב ליפול על הסימון בעניין הזה.